פרדסיה הקמתי ב-2007, אנחנו ממש אוטוטו חוגגים עשור לפעילות החברה. פרדסיה מספקת שירותי פיתוח תוכנה למגוון של חברות בשוק הישראלי, שירותי פיתוח תוכנה ומיקור חוץ. נכון להיום אנחנו החברה המובילה בישראל בתחום הטכנולוגיות הוותיקות. אנחנו מומחים בפיתוח בטכנולוגיות ותיקות, כדוגמת דלפי, מג'יק, קובול, S400. בנוסף, יש לנו מומחיות בהסבות מטכנולוגיות ותיקות לטכנולוגיות המתקדמות ביותר. לאורך השנים פיתחנו יכולת ייחודית שמאפשרת לנו לשלב מודולים אינטרנטיים ואפליקציות לסלולר אל המערכות הוותיקות שאנחנו מתחזקים. העומק הטכנולוגי והידע הנרחב שרכשנו לאורך השנים מאפשרים לתת את השירות הטוב ביותר עבור הלקוחות שלנו. זה מאפשר לנו לגרום להם להרגיש בטוחים עם האתגרים שקיימים במערכות עם טכנולוגיות ותיקות. פיתוח עבור מערכות ותיקות מציב אתגרים לא שגרתיים, החל ממחסור אנשי מקצוע מיומנים, סביבות הכלי פיתוח ללא אבא, בעיות תאימות. אנחנו מחזיקים הון אנושי איכותי. יש לנו את הידע, היכולת והכלים להתמודד עם אתגרים טכנולוגיים, תוך הקפדה על סטנדרטים גבוהים של איכות ויעילות. עם הזמן והצרכים שעלו, הקמנו מערך הכשרות לטכנולוגיות הוותיקות. נוצר איזשהו צורך באנשי פיתוח בתחומים מאוד מאוד מסוימים, על כלים מאוד מאוד מסוימים, שלא כל כך נמצא בשוק. ועם החיפושים שלנו לאנשי מקצוע כאלה, בסוף הגענו לפרדסיה. בכלל בעבודה עם פרדסיה יש אמון מאוד מאוד מלא, גם בעיות שמתעוררות, הפתרונות מאוד פשוטים, מאוד נוח, מאוד נעים לעבוד עם החברה הזאת. אהבנו את החיבור הזה של הכוח אדם שהוא מחזיק, שהוא ככה קצת שונה מהכוח אדם שאנחנו בדרך כלל מפעילים, אם זה אנשים חרדיים, אם זה אנשים שהם קצת יותר מבוגרים, יש יתרונות עצומים לכוח אדם כזה בעולם שלנו בפיתוח. אנחנו מאוד מאמינים בהם. זה אני חושב ווין ווין לשני הצדדים. את פרדסיה החלטתי להעביר לירושלים. אני מאמין גדול שירושלים זה הסיליקון ואלי העתידי של ישראל. זו ממש חממה טכנולוגית ונהדרת, ואנחנו נתמכים על ידי הרשות לפיתוח ירושלים, גם על ידי משרד הכלכלה שמעודד אותנו מאוד בכל מה שקשור לתעסוקת חרדים, יחד עם ההייטק, ולכן אנחנו פה, ואני חושב שהצד הזה מבורך ונהדר.